נכנסנו בעצם לשיתוף פעולה מאוד חדשני. לא חושב שיש איזשהו בנק בעולם שעושה משהו כזה, שמתעסק בשיפור יכולות תקשורת והאמפתיה של צוותים באמצעות מציאות מדומה. אנחנו הולכים לבקש מכם למשך 3.5 דקות להיות אריק, להקשיב למה שהוא אומר, לשמוע טוב את זוגתו מדברים, ולנסות כמה שיותר להבין מה עובר עליו. מכניסים את הטלפון לתוך המשקף, ואז שמים את המשקפיים על העיניים. מאותו רגע אנחנו צריכים להפעיל את הסרטון. וואו, איזה מגניב, זה כאילו ממש פה. אנחנו ממש מעדיפים שתגדילו לנו את מסגרת האשראי ולא לקחת עוד חובות. בשביל זה אנחנו מתקשרים אליך, לאיש שלנו בבנק. אני באמת האיש שלכם בבנק, ובתור האיש שלכם בבנק אני חושב על הפתרון הכי נכון לכם. גם מינוס זה בעצם הלוואה, רק עם ריבית הרבה יותר גבוהה. כי למציאות מדומה יש כוח מיוחד. היא מאפשרת למשתמשים ללכת בנעליהם של אחרים ולהבין סיטואציות מורכבות מנקודת המבט שלהם, בכך להעצים אמפתיה. אנו יודעים לרתום את כוח העל הזה כדי לבנות חדר כושר לאמפתיה, ויחד עם מזרחי טפחות בנינו סיטואציות אנושיות, אמיתיות ומורכבות במציאות מדומה, והעובדים יכלו להתנסות בהן מנקודת מבט שונות. זה לא תמיד קל להבין את הצד השני. נכון, יש את המשפט הזה, שהלקוח תמיד צודק, אז אצלנו במזרחי טפחות זה אפילו עוד יותר מזה. אנחנו ממש שמים את עצמנו במקום של הלקוח. זה נקרא אמפתיה. זה כוח העל שלנו, אבל זה גם שריר שתמיד צריך לאמן אותו. הלקוחות רוצים שמישהו יקשיב להם. לראות את הבן אדם, לפני הכל. זה בעצם לראות מה קורה כשהלקוח נתקל בבעיה בנקאית. זה לא שהוא יושב איתי פה בסניף, הוא באמצע החיים שלו, הוא בדרך לעבודה, בפקקים, שם את הילדים בגן. פלטפורמת המציאות המדומה שלנו מאפשרת לנו לתת כלים חדשים לבנקאים להתאמן על כישורי האמפתיה והתקשורת שלהם. זה בעצם חדר כושר שעובד גם על המוח וגם על הלב. ההדרכה הזאת זה אחלה כלי לכל מי שעובד עם לקוחות. תכלס, זה תרגיל שכולם צריכים לעשות. זה לא רק יעזור לנו לתת שירות טוב יותר, זה גם ממש יכול להפוך את העולם למקום טוב יותר.